رب سمير حضرت لدينا اليوم رب صراحي حضرت لدينا السيارة رب زكاين رب كحلون رب صفيحي شكبايلة كليل يا حرون حبيب تلميذينه وتلميذينه يا كار رب فرايد كحلون שנמצא בארץ רחוקה, אבל אני פה קרוב כאן לכולם. השבוע בשבת היה היארצייט, יום הזיכרון של מרן הרב עובדיה יוסף עליו השלום. דיברו בהרבה מקומות על כל מיני מעלות שהיו אצל הרב, גדולתו בתורה, הפצת התורה שהייתה לו. ואני רוצה לדבר על נקודה אחת שאני חושב שהיא קשורה גם למעין המאורה שלנו, וגם אפשר ללמוד ממנה איזה מוסר השכל מההנהגות של הרב. היה דבר ידוע ומפורסם שכשהרב היה שקוע בלימוד התורה הוא היה מנותק מכל הסביבה שלו. פשוט חינך את עצמו להיות שקוע בלימוד בזמן שהוא לומד. זה לא עבודה קלה. אנחנו יושבים ללמוד, הדלת של הכל נפתחת, אז כולם מרימים את העיניים לראות מי נכנס. אחר כך מתעניינים מה הוא רוצה. אחר כך שואלים מי הוא בכלל. לכן זה הדרך. ואם יש פתאום איזה תחשוב, קורה איזה משהו, אז מיד זה מסיח לנו את הדעת. יש לנו יצר של סקרנות, זה טבעי. כל אדם יש לו את היצר הזה של הסקרנות. כדי להתגבר על זה, זה צריך עבודה. זה לא נהיה לבד. אדם צריך לחנך את עצמו, מה זה מעניין אותך, מי נכנס, מה נכנס? צריך אותך לבוא אליך, אולי צריך אותך להתעסק עם מה שהוא צריך. יש המולה, בסדר, אתה קשור לזה, יערבו אותך, לא קשור לזה, לא יערבו אותך. והרב עליו השלום הרגיל את עצמו גם בזמן הלימוד וגם בזמן התפילה. היה מתפלל איתנו ביחבי דעת תקופה ארוכה כשהוא עבר להרנוף. גם כשהיה קורה משהו בבית הכנסת, היו דיבורים, היו המולות, אנשים נכנסו, הרב היה שקוע בתפילה, לא יודע מי נכנס, מי יצא, מה קרה, אלא אם כן היו מדברים איתו, היו מערבים אותו. וגם בלימוד יש דברים מדברים שפעם הזמינו אליו אחד מראשי הממשלה שבא לפגישה, להתייעצות, קבעו לו זמן מתי צריך לבוא, הוא הגיע בזמן שקבעו לו, הוא בא ויושב ליד הרב, והרב היה כותב. הוא יושב מחכה מחכה והרב ממשיך לכתוב. אז אמרו זה, תשמע, זה פגיעה בכבוד מלכות. אולי אמרו לו, הרב כנראה לא שם לב שהגעת. נגיד הרב שיפסיק. אז אמר, אם הרב שקוע כל כך בלימוד, אני לא רוצה להפסיק אותו. בואו נחכה שהוא יפסיק לבד. והיה מקרה שבדידי הרב עובדה. כשהרב עוד היה גר בז'בוטינסקי, היה לנו פעם איזו שאלה חמורה שהתחיל להתייעץ עם הרב. התקשרתי לבית של הרב, הרבנית הרימה את הטלפון, אמרתי לה, הרבנית, יש לנו שאלה דחופה, תשאלי את הרב מתי אפשר להיכנס לשאול אותו. אז אמר לי, חכה רגע. הלכה לרב, שאלה אותו, הרב אמר לה שיבוא מחר בשעה 16:00. מחר בשעה 16:00. אז רבנית אמרה לי, תדע לך, ב-16:00 תהיה פה, כי ב-16:00 ושתי דקות אי אפשר לדבר עם הרב. אמרתי לרבנית, אני יודע, אני ב-16:50, אני בסדר. הגענו בזמן, נכנסנו, הרב היה בחדר שלו, כבר התחיל לכתוב, ואז הרבנית נכנסה, אמרה לו, חכם עובדיה, הרב גדעון הגיע, אמרתי לו שיבוא ב-16:00. ויצא. הרב היה כותב, אני מחכה לידו, מחכה, מחכה. לא,
לא מתייחס, לא מרים את הראש, לא מדבר. אתה באמצע העניין, לא להפסיק. הוא יסיים, הוא מדבר. פתאום הרב קם, הולך לספרייה, מוציא ספר, חוזר, פותח את הספר, מעתיק, שם אותו בצד, פותח ספר אחר בשולחן, ממשיך ללמוד. בא, נגיד הרב, אני לא יכול לעצור אותו. אחרי רבע שעה, הרבנית נכנסה, אמרת, מה, הרב אתה דיבר איתך? עכשיו, לא יודע, הוא שרקו באיזה משהו, אמרת, תשאר פה עד שבע. הוא לא ראה אותך בכלל. אז היא דפקה לו על הספר, אמרה לו, הרב עובדיה, חם גדול מחכה פה משעה ארבע. הרב כאילו התעורר מהשינה. לא ראיתי אותך. רבותיי, הרב לא ראה. יש רבנים כאלה, יש לנו את הרב סמיר, הוא יגיד לכם, הם רואים, אבל הם לא ראו. זה משהו אחר. הם עושים עצמם שלא ראו. עושים עצמם שלא ראו. אבל הרב לא ראה. ממש לא ראה. כאילו יש רוב השינה, לא ראיתי אותו. זאת אומרת שהרב היה כל כך שקוע בלימוד, בזמן שהוא למד, ראשו ורובו היה שקוע בתוך הלימוד שלו. זה לימוד אחר לגמרי. כשאדם יש לו דברים שמסיחים את הדעת, הוא לומד, אבל זה לא אותו לימוד. זה לימוד אחר לגמרי. אני אומר, להגיע לדרגה הזאת של הרב, זה באמת עבודה קשה. היצר של הסקרנות שלנו הוא גדול מאוד. אבל דבר אחד, אנחנו כן יכולים ללמוד מהרב רבותיי. היום יש את המגפה של הפלאפונים, שזה מכה נוראה. מה התירוץ הכי גדול של כולם? הפלאפון על שקט. הפלאפון על שקט, הוא לא מרעיש, הוא לא מצלצל, הוא לא עושה רעש. נכון. אבל כל רגע אתה מסתכל, מי התקשר, מה רצה, כן לענות לו, לא לענות לו, זה כן חשוב, זה לא חשוב, צריך להחזיר לו הודעה, לא להחזיר לו הודעה. זאת אומרת, אתה לא מרוכז 100% בלימוד. אתה 80% בלימוד ו-20% הראש שלך טרוד בפלאפון. אז הפלאפון אולי שקט, אבל אתה לא שקט. אתה כל הזמן עם הטרדה הזאת, מי יכול להתקשר, מה אני אענה לו, אם זה יהיה פלוני, אם זה יהיה אלמוני, איך אני אעשה? זה מטריד, זה מפריע. יש לנו בארנוב טיבלר, פרים המפלנים שם. יש שם האדם, רבותיי, זה לא יאומן. הוא מגיע לתפילה, פותח את הסידור על הפלאפון. הפלאפון מלחד לסידור. כל שתי דקות הוא מקפל את הסידור, לראות מי שלח לו הודעה, מי התקשר, מה הוא רוצה. ואתם לא תאמינו, באמצע קריאת שמע הוא כותב הודעות לאנשים. השם מרחק, הוא כבר לא שם לב. הוא כבר לא שם לב, איפה הוא נמצא? אולי פתור לתפילה, אם הוא כל כך עסוק. יכול להיות שהוא פתור לתפילה, אבל הוא כבר לא שם לב. זה צורה של תפילה, ככה מתפללים. איזה צורה זה? זה לא יאומן. אז זה משהו באמת קיצוני. אבל עשו בדיקה באחד הכוללים בחוץ לארץ. ראש כולל אמר להם, רבותיי, מי שמשאיר את הפלאפון בחוץ, בתוך מגירה סגורה, ויושב לומד סדר שלם בלי פלאפון, גם על שקט, אני אתן לו תוספת במשכורת. חצי מהאברכים עשו את זה. הם באו אחרי שבוע ואמרו לו, הרב, לא רוצים כסף. הלימוד שלנו השתנה מקצה לקצה. לא שמנו לב כמה הפלאפון מסיח לנו את הדעת, גם כשהוא על שקט. אנחנו לא מרוכזים 100% בלימוד. השבוע למדנו לימוד מלא. הראש שלנו היה רק בלימוד. זהו. וכשאנשים יודעים שהפלאפון לא לידך, ואתה עונה רק בצהריים, הם יתקשרו רק בצהריים. וכשידעו שאתה עונה בערב, אז הם יתקשרו רק בערב. שאלה של מה אתה מרגיל את האנשים? זו השאלה. ואני אומר, זה נכון לא רק לגבי אברכים, גם לגבי בעלי בתים. יש להם שעתיים לימוד תורה, 3 שעות לימוד תורה. אבל הם באים עם הפלאפון. עוד הפעם, הם לא מרוכזים 100% בשיעור של התורה שהם לומדים. כי כל הזמן, האפשרות שהפלאפון יצלצל, מסיח להם את הדעת. תשאיר את זה ברכב, לא יקרה כלום.
שעתיים הפלאפון יהיה ברכב, אתה תהיה בבית המדרש. ראשו ורובו שקוע בבית המדרש. זה לפחות אפס קצהו של דרכו של מרן הרב עובדיה, שזכה בגדלותו להתנתק מכל הסביבה שלו. כשהוא למד, הוא היה מנותק לגמרי, היה שקוע כל כולו בלימוד של התורה. אני אומר, ברוך השם, זכה הרב ירון גורבן להעמיד תלמידים הרבה. ואני, בקשר עם הרב כחלון, שהשם אמר אותו, שותף הנעימים, שהוא כבר, אתם רואים, הוא יושב פה בסיום, נינוח, רגוע, כי הוא כבר מכיר ורגיל בסיומים. אז בלי הנרא, אחרי תגורת יוסף, אצלו סיום זה לא איזה אירוע מיוחד. אבל עכשיו, כשהכלי מתמלא עד למעלה, הוא גולש, ואז הוא משקה את העדרים. עכשיו הוא כבר מסית ומדיח אחרים לעשות סיומים. אבל לא סיום מסכת. אצלו סיום מסכת זה לא... בשביל זה לא עושים סעודה. הוא עושה סיומים של ש"ס, ש"ס משניות, בן פורת יוסף, בעזרת השם, כן ירבה וכן יפרוץ. והרב ירון, רבותיי, באמת, הרוח החיה באופנים, אני כל פעם מתפעל לשמוע מחדש עוד פעילות, עוד סניף, עוד דבר שבקדושה, להוסיף עוד גמילות חסדים, לתמוך בעוד אברכים, בעוד משפחות. ואל תחשבו שיש לו מאגרים בלתי נדלים. הוא ממש עושה בדרך, הוא קופץ למים העמוקים ותולה את ביטחונו בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מאיר לו פנים. הקדוש ברוך הוא מחזיר לו כליבו הטוב, ככה הקדוש ברוך הוא נותן לו, שתפח שמו לרד, רואים את זה ממש, כמיים הפנים לפנים. הוא תולה את ביטחונו בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לו סייעתא דשמיא. אנו ברכים אותו שיזכה להמשיך עוד להגדיל תורה ולהאדירה, שיזכה עוד להעמיד תלמידים הרבה, והרב אפרים כחלון שימשיך עוד לגדול ולהגדיל ולהרביץ תורה לעדרים. נזכה כולנו בעזרת השם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אמן ואמן. אהובי אחיי ואחיותיי היקרים, השיחה השבועית, הספר החדש שארגון בעזרת השם מוציא מהשיחות של הרב אפרים כחלון, מלוקט, מנוקד, מבואר, עם סיפורים יפים, ואנחנו גם הפעם בהפצה ראשונית, 5,000 עותקים, מי שרוצה, להזמנות, לפנות אלינו ברשתות השונות ובמקומות השונים. ברוכים תהיו. את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפעילות, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ.
הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. תעביר לו. קהילה ספרדית גדולה. כן.